אנשים שבאו מהשבי מגוש עציון, כמו עין צורים, מסעות יצחק, מה? רבדים גם לא רחוקה, הופרדה מטעמים אידיאולוגיים. אנחנו עצמנו נמצאים על גבעה קטנה שהיא חלק מחורבות הכפר בית אפה. בית אפה היה כפר של משהו כמו 400 נפשות לכל היותר. אדמותיו הסתרו גם מערבה, וכמו שחזרתי ואמרתי אולי פעמיים, כבר נגיד שלוש פעמים, הייתה נפלה החלטה בגרעין של של אנשי נגבה, עדיין לא נקראו נגבה, והם ישבו כהכשרה בראשון לציון ועבדו שם כשבע שנים, משהו כזה, ופרנסתם בדומה למה שסיפרנו על נען, ישבו ברחובות, גבעת ברנר ישבו ברחובות, היו מהן פלוגות עבודה, גם להכשיר את עצמם מבחינה חברתית, גם להתפרנס איכשהו ולקרוא את הדרכו. ואז באו ההצעה מהמוסדות המיישבים להעלות את נגבה דווקא בצפון הארץ, באצבע הגליל, קרוב לאמיר, ורק אדם אחד פחות או יותר הצביע בעד, ולימים הוא היה המאז מפקד האזור, מפקד היישוב, והוא אדם שאנחנו מכירים את שמו היום, את שם משפחתו, בגלל שהבנים שלו מפורסמים, במיוחד אחד מהם, קובה, ואנחנו מכירים את קובה מילן, שהוא המאז, והוא האבא של אבו. וזה אבשלום. אבשלום מילן, היום מני מנהל האיחוד הקלעי, או משהו כזה. הוא עכשיו מתגלגל בכל מיני עיבודים כאלה, והיה חבר כנסת איזה שתי קדנציות או שלוש, משהו כזה. בכל אופן, קובה היה בעד הצפון, רוב החברים או כולם בחרו באדמות בית אפה, שהקרן הקיימת הצליחה לארגן פה משבצת, ממש כשהקיבוץ יושב וסדותיו, והם באו לכאן. כשהם הגיעו לכאן, אני אומר את זה עכשיו כי נהיה עייפים בסוף, וכשנגיע לנגבה אולי כבר לא יהיה לכם סבלנות, אז אני טיפה על בית אפה אין יותר מדי מה לומר, אז אני קושר אותה כבר לנגבה, שהיא מרכז והציר שלנו כל היום הזה. אז כשהם הגיעו לכאן, דרך אגב, הם התארגנו, נגבה עלתה ב-39, והיא אחד מיישובי חומה ומגדל. היישוב הראשון עלה ב-36, אני חושב, יש פה מישהו שיודע יותר טוב, זה ניר דוד, תל עמל. נכון, צמוד לסכנה, נדמה לי 36, כי חומה ומגדל עלתה כתגובה למרד הערבי. כתגובה למרד הערבי. בסוף המרד הערבי נגבה עולה, עדיין במסגרת המבצע הזה עלו קרוב ל-50 ומשהו יישובים, אז קראו להם נקודות, נקודות יישוב, ונגבה עלתה לפה, נגבה מתארגנת בראשון, הרבה מההתארגנות קורית בגבעת ברנר, אבל הזינוק לכאן, את שומעת אסתי, הוא מבאר טוביה. בבאר טוביה, יום לפני העלייה, העלייה לקרקע היא ב-12 ביולי 39, זה תאריך שמעטל בנגבה כעבור 9 שנים, כי זה התאריך שבו נגבה עמדה בקרב הגבורה הכי חזק שלה ב-48, 12 ביום, אותו יום שהייתה לקרקע, זה לא יאומן. בכל אופן, ההתארגנות היא, כפי שאתם זוכרים, בעלייה בחומה ומגדל מכינים אלמנטים של מבנים וגדרות מראש, משאיות מתארגנות כשיירה, תושבי היישובים בסביבה עולים כדי לעזור רק ללילה אחד, והגרעין נשאר לאחר שהקימו מעין גדר שהיא עשויה מסנדוויץ' של שני לוחות עץ עם אבני חצץ ובטון ביניהם, ובעיקר מגדל שמירה גבוה. את המגדל הביאו, העלייה הזאת הייתה עלייה סודית, הבריטים לא אישרו כבר בשנה הזאת התיישבות באזור הזה, כל האזור הזה מקסטינה והלאה נחשב אזור אסור ליהודים, דהיינו מי מצליחה מבאר טוביה, מה נמצא לבאר טוביה? אסור יהודים להתקדם מכיוון מג'דל ועזה, זה מחוץ לתחום באזור הזה, ולכן עושים את זה בחשכת ליל עם חלקים. את המגדל מעבירים באור יום ועובר בשלום בלי שהבריטים שמים לב בג'וליס מה קורה כאן, ולמחרת הם רק רואים את היישוב, מוכתר של היישוב, ככה הם קראו לזה הבריטים, הם ביקשו לדעת מי המוכתר, אמרו אצלנו אין דבר כזה, אז הם בכל זאת מי המזכיר או משהו כזה, והם לקחו והטילו עליו קנס של לירה סטרלינג אחת בבית משפט, בפני שופט ערבי, שזה שילמה הקרן הקיימת, מוסדות המיישבים שילמו את הקנס הזה. ומאז היא ישבה כאן. מה הקשר לבית אפה? אמרנו הקרקעות. קשר שני, עניין השם.
אמרנו הרבה פעמים בסיורים שלנו יחד, עניין השמות, עניין רגיש, יהודי בכלל, זיכרון הולך עם יהודים תמיד, ואין לך טוב משם לעניין זיכרון, כולנו מונצחים, ההורים שלנו, הסבים שלנו, קרובי משפחה מונצחים בנו, כן, השמות שלנו, כך גם ביישובים. ולכן היה ויכוח גדול מה יהיה שם היישוב. ההצעה של וילנאי ושל ועדת השמות של הקרן הקיימת הייתה להתייחס לתל הקטן הזה שישנו כאן. עכשיו ישי מדגיש בפני שהוא תל ולא סתם גבעה, ווילנאי אכן אומר שבית אפרה היא בית אופרה. בית אופרה, ואפרה מופיעה אצל מיכה המורשתי, באחד מנבואות החורבן שלו הוא מספר על מסע חורבן שניהל סנחריב, הגיע הנה בשנת 700, ב-701 הוא מגיע לירושלים. זה שנה ומשהו, שנתיים קודם, הוא מגיע לשפלה והורס את כל הרי השפלה, והמסלול שלו מצוין במה שהוא מגיע לבית אפרה, ומכאן למגדל גד. ורובו חוזר, הצבא חוזר, חלק קטן מהצבא עם רב שקה, כמו שאתם זוכרים, עולים ירושלים, לא כובש את ירושלים, יד השם בדבר, לפי ספר מלאכים, והוא הומה בהם, והיה הום בהם מגפה גדולה ומאומה גדולה, והם לא כובשים את ירושלים, אבל את השפלה הם כובשים. אז בא וילנאי ואומר, תקראו לעצמכם בית אופרה, לשמר את תקופת המקרא. קשורים ליישוב יהודי שהיה כאן, ואנשים בנגבה לא אוהבים את זה, לא אוהבים את משמעות השם, לא אוהבים את השורש אפר, ואז הם באים ואומרים, אנחנו רוצים להיות מעין חלוצים. נכון שרוחמה היא היישוב היהודי הראשון בנגב, אבל רוחמה הייתה יוזמה פרטית, ובדרך כלל ביישוב לא מתייחסים ליוזמות פרטיות יותר מדי, מאשר הגורמים המיישבים הלאומיים לא העלו על הקרקע, לימים כמעט הרוב נמחק מהתודעה. ורוחמה גם נפלה. היא עברה כמה גלגולים, וב-36 ומשהו כזה היא מתפנית. עם פרוץ המרד הגדול, היא לא מסוגלת להחזיק מעמד לבד בנגב. אתם יודעים, זה ליד הבית של אריק שרון, כן, שם זה מהלך משהו כמו 15 קילומטר מדרום לנו, אולי קצת יותר, 17, משהו כזה, וזה רחוק מדי. ואז נקבה בעצם היא הראשונה, והם אומרים, אנחנו נהיה אות וסימן לנוער, בניכם לנגב, נקבה אל הנגב, לכו לנגב, ולכן הם בוחרים בשם הזה, ומאז השם הזה הולך איתם. לגבי המקום הזה, בית אפרה. בית אפרה נותרת, היא מוכרת לקרקעות, אבל בית אפרה נותרת במקומה, ובמלחמת השחרור, כמו שהראיתי לכם את המפה של התייצבות הקו עם המצרים, לאורך כל תקופת ההפוגה, בית אפרה היא טריז מצרי ערבי, שעוטף את נקבה ממזרח, כאשר עיקר המאמץ המצרי הוא על הגבעה שם, שזה באזור האנטנות, שזה משטרת עיראק סוידן, ובכביש לכיוון פלוג'ה, כל האזור הזה, קרטיח, חטה, הכל ערבי, הכל בידיים של המצרים, המקום הזה הופך להיות מוצב מצרי גדול, חזק מאוד אל מול נקבה. ונקבה סגורה, כמו שאמרנו, עיראק סוידן מדרום, 113 ממש ממולנו מהצד השני של נקבה, על הגבעה למעלה, בית אפרה מכאן. אמרנו שהיה ניסיון גם ללכת לאיבדיס, ל-105, זה רק תקופה קצרה. אבל כאן זה תקופות של חודשים וחודשים. ונקבה סוברת יום יום ירי מכאן. יש כאן כמה סוללות תותחים, שגם הם, שהם יותר קלים מאשר במגדל, וגם הם יעשו את זה. כמובן שהנגב בדרך לנגב, לא רובית, נקב. בהפוגה השנייה, סליחה, לאחר תום ההפוגה הראשונה, בתחילת יולי 48, אמרנו שאחרי שהמצרים מתקדמים לאיבדיס, הם באים מכאן דרך אגב, ועולים שם לאיבדיס למעלה לגבעה, אז יוצאים במסגרת אנפר לזרוק אותם מהגבעה, כן? היינו שם לפני כמה דקות, חצי שעה. אבל באותו יום, שזה ה-8-9 ליולי, גם יורדים וכובשים בזמן כניסים כמו של בית אפרה. גדול, כבד, והמצרים הרי פה מתכוננים ורוצים לכבוש את איבדיס חזרה, והפעולה הזאת נכשלת. ויש לנו מספר נופלים. בתוך עשרת הימים, קרבות עשרת הימים, כן, שהם באים לאחר תום ההפוגה הראשונה, בהמשך לפעולה הראשונה הזאת של תפיסת איבדיס וניסיון לתפוס את בית אפרה,
כעבור 10 ימים נוספים, בסתום ימי העשרה האלה, ב-18-19, מתארגן כוח צבאי גדול שהולך לכבוש את בית אפה, והפעם המגמה היא לבטק את הכביש, ליצור טריז ולחדור אל הנגב בו אחת דורות וברור חיל מהכיוון הזה, מכיוון קרטיה, לעקוף מאחורי הצומת, לא להתאפל בעניין הצומת, לא ב-113, ומכאן לחבור לנגב. לצורך זה מתבצע מבצע שנקרא מוות לפולש, תאריך 18-19 ליולי, ומתארגנים במרחב הזה מספר כוחות. נתחיל קודם כל בפעולות בפעולה המרוחקת יותר. מביאים מתוך חטיבה 8, שבתחילת יולי פועלת במבצע דני, וכובשים ב-10 ביולי, 11 ביולי, כובשים את לוד רמלה, מורידים את הנמר הנוראי עם האדם שטום העין, מי זה? דיין. משה דיין, המגד, כן, אותו קומנדו, הקומנדו של, של חטיבה 8 של יצחק שדה, משה דיין יורד עם הגדוד שלו, גדוד 89, עם הנמר הנוראי לכאן, תפקידם להסתער על קרטיה, שגם יש שמעיטים אותה חרטיה, והיא נמצאת מדרום ליד נתן, על הכביש אפשר היום חמי גע, טיפה ממזרח לחמי געש. חמי יואב. והוא מצליח, הוא מסתער, הוא מצליח, אבל כדרך משה דיין אין לו סבלנות לעמוד ולהחזיק, הרי השיטה הייתה, אנחנו תופסים את השליטה, ואז המצרים מתחילים להלום בכל כוח האש, ועם מטוסים, ויש שחיקה גדולה מאוד של הכוח המחזיק. זה לא בשביל משה דיין, הוא קומנדו. והוא למחרת בבוקר, איך שיבעתי חובר אליו לשם, הוא מסתלק. הוא משאיר את הקדישה לאנשי גבעתי. לפני שנגמור את העניין שם, וגבעתי מחזיק מעמד שם. גבעתי מחזיק מעמד בקרטיה, אבל... ומעורב בזה סיפור של רון פלר, שהוא אחד מהבודדים שקיבלו את האיתור הגבוה ביותר, גיבור ישראל. רון פלר עם הפיאט שלו, עם המטול נגד טנקים, מצליח שם לבלום התקפה של המצרים, התקפה משוריינת, הוא משחיל טנק ממרחק מאוד מאוד קצר, הוא מתקרב אליו, ונפצע אכן קשה מאוד בקרב הזה, והוא מקבל איתור שכזה. הם אנשים מאוד מאוד אמיצים פה בתקופה ההיא, וזה לגבי הפעולה בדרום, קצת מדרום לנו, אבל לא הצליחו להפקיע הלאה. ולכן בעצם מבחינה זאת המשימה של לבטק את הכביש וכך שתהיה מעבר לנגב, עדיין נכשל ב-18-19 ליולי. כדי לעבוד את המאמץ הזה, היה חובה לסלק את המתחם המצרי הענק הזה שהיה כאן, ולכן שני כוחות יצאו לכבוש את בית אפה, באותו מבצע, מבצע מוות לפולש. כוח אחד של גדוד 54 יוצא מנגבה, עוקף כאן מדרום ורץ אל הגבעה מכאן. והסיפור של הכוח השני הוא מעניין יותר. במובן זה שנגבה, אנחנו יודעים שהמרחב הזה שייך לגבעתי, אין שייך, אבל רוב הפעילות פה של גבעתי וזה נורמלי. לעומת זאת פתאום מגיע, נשלח לכאן בהתערבות מטכלית, כוח עזר מן הצפון, והוא כוח של חיל הים. חיל הים מתחיל להתגבש, חיל הים הוא מאוד צעיר. לקראת הפעולות לסילוק המצרים מכינים גם את הכלים הימיים, כן, עם הסיפור של יוחאי בן נון והמשחטת פרוק, כל זה יתבצע מול עזה במסגרת אחר כך מבצע יואב, שיקרה 3 חודשים לאחר הדבר הזה. אבל בינתיים מכינים מעין מרינס, כוח נחתים של חיל הים, תחת פיקוד חיל הים, שקוראים לו פלוגת הנחיתה, ככה קוראים לו. אז זה סוג של מרינס. גיבלתי גם אחר כך סוג של מרינס בקרב. והמרינס האלה עוברים רק טירונות, אין להם שום ידע צבאי של ממש, והם בעיקרם אנשים שצריכים לסייע בחיל הים ולהסתער עם אסדות נחיתה ולרדת לחופים. לנח, חשבו אליי לכבוש ככה את עזה, את בית חנון, את המקומות האלה, מן הים. והנה מביאים אותם לקרב יבשתי לכל דבר. 18-19 לילה, 18-19 ליולי, הכוח של הנחתים יגיע מצפון, מהאזור של ג'וליס, של ג'וליס דרך איבדיס. הוא כבר בידינו, אמרנו שאנחנו מחזיקים אותו משמונית, שמינית, תשיעי ליולי. 10 ימים קודם, כבר אנחנו יושבים שם ולא נשברים. הם מגיעים משם,
הכוח של גבעתי מגיע מנגבה, זה גדוד 54, והתאום בין הכוחות לוקה בחסר, זו מילה חלשה לומר את זה. אנשי גבעתי מגיעים מדרום, הם אמורים להגיע עד אמצע הכפר לכאן וליד המסגד לחבור לאנשי הנחתים שבאים מצפון וצריכים להגיע לשם. גבעתי לא עשתה את זה. גבעתי נתקלה בגדר משופעת שלא הופיעה לה במפות, הקמנים לא סיפרו להם. הם עלו, היה שם מיקוש בתוך הגדר, היו כמה הרוגים, זה היה, היה מאוד קל לסגת, זו תקופה שמאוד מקובל היה, והמגד הורה מיד לסגת. ואנשי גבעתי לא נכנסו לכך. לעומת זאת הנחתים בלחץ שלהם על אנשי, על המצרים, הצליחו להניס אותם, והם נכנסו בבת אחת למרכז הכפר, פה באיזשהו מקום עמד המסגד, והם נמצאו ליד המסגד. בינתיים, מפקד הפעולה כולה היה המגד של 54. הוא הכניס לסיגה. בקשר, רק חלק מכוח הנחיתה שמע את פקודת הנסיגה. אלה שהיו בפעדים פה, שמעו ונסוגו, ועוד אשר אלה שהיו בלב הכפר, נשארו. נשארו שם כמה עשרות חיילים של אנשי חיל הים, והמצרים, כמו שאמרתי לכם, היו נסוגים וחוזרים, והם מיד חזרו. והם הצליחו להקיף את הכוח הזה, והם לקחו חלק ממנו בשבי, ואת רובו הם הרגו. בסך הכל, בפעולה הכושלת הזאת, שלא צלחה במסגרת מוות לפולש, לעבוד פה וליצור לחץ לכיוון הכביש אל הנגב, נהרגו 37, 22 של הנחתים, והיתרה של אנשי גבעתי. ממש עצוב. בעיקר העניין הזה של חוסר התאום. קרה עוד דבר עצוב, אנשי הנחתים נסוגו בחלקם לכיוון איפטיס, והמחנה של, מחנה הזמני שלהם, נקודת הכינוס שהייתה בג'וליס, רובם בחרו ללכת מרחק קצר ולחבור לנגבה. לא היה להם שום הכנה מודיעינית, הם לא ידעו שום דבר על מה קורה בנגבה לכאן, ואת זה מספר לי אבא שלי שהיה בין לוחמי נגבה. הוא נקרא בלילה לצאת אל מחוץ לגדר שנגבה ולחלץ את אנשי הנחתים. לא הספיק להם מה שקרה כאן, כשהם נסוגו הם עלו לפני הגדרות שנגבה על שדות המוקשים שנגבה. הם נכנסו ללב השדה מוקשים והיו להם עוד כמה קורבנות. ואבא שלי שהיה אלונקאי קיבל הוראה ונכנס לתוך שדה המוקשים לחלץ אותם, ורובם היו כבר הרוגים. הוציא אותם והוביא אותם לנגבה, ובזה נגמר הסיפור העצור הזה של בית אפה. זהו, אז אתם רואים שכאן מסביב לנגבה יש מאות רבות מאות של הרוגים. את בית אפה בעצם, כל זו שאלה מצוינת, את בית אפה בעצם לא כבשו. בית אפה היא חלק מכיס פלוג'ה. כאן בעצם בשדה עבר קו הגבול, אותו שהראיתי לכם, שקצת מצפון לנו עשה עיכול והלך לפלוג'ה, שהיא בצומת פלוגות של היום, צומת קריית גת. כאן ישבה חטיבה מצרית לכודה, כאשר בשלב ראשון היא עדיין לא הייתה לכודה, המצב של מבצע יואב, היא עדיין קשורה עם משלטי הצומת ב-113 למאצ'דל, אז היא לא לכודה. אבל כשנדבר בהמשך בנהל יד המשטרה, נראה את העניין הזה של הלחץ ליצור מצור על החטיבה הזאת. צה"ל לא הצליח לסלק את החטיבה הזאת, יצרו רק כיס שהיה במצור חודשים, ובדצמבר 48 נחתם הסכם שביתת נשק עם המצרים, דבר שעלה בחייו של ראש ממשלת מצרים. האחים המוסלמים שפעלו פה בדרום וברובם היו אנשי מצרים, קהיר, התנגדו לכל השלמה עם מדינת ישראל, לכל השלמה עם מדינה יהודית, ולכן הם הלכו ורצחו אותו. בכל אופן, באותו הסכם ניתנה הרשות מטעם צה"ל, מטעם מדינת ישראל, לחטיבה לצאת מפה. היא יצאה עם גלים לבנים, עם אנשי אום, ובתוכם אבדול נאצר, רב סרן בתקופה ההיא, שישב כאן בפנים. לימים הוא יהפוך להיות שליט מצרים, תוך כמה שנים. אז זהו, אז בעצם בית אפה היא סיפור מבחינתנו של חוסר הצלחה. לא הצלחנו לתפוס אותה, והיא המשיכה להציג כל הזמן לנגבה. היא מנעה גם
את ההצלחות של מרבית הניסיונות, והיו שמונה שכאלה, לכבוש את המשטרה שהיא היד הבת שלה, הבא שלנו. שמונה פעמים, למעשה שבע, אבל נאמר בספרים שמונה, שיהיה שמונה, ורק במבצע שמונה, כמה קראו לו, האחרון, בבקשה. בכל הפעמים, המקום, המוצב הזה, הפריע לנוחות שיצאו לכבוש אותו, הטריד קשה מאוד את נגבה, הגיע לו שנכבוש אותו, זה לא צלח. חבר'ה, אנחנו עכשיו נתקדם אל המשטרה. המושב שעלה לקרקע כאן בראשית שנות ה-50, משהו כמו 53, הוא מושב עולים של יוצאי צ'כיה-הונגריה, והוא קרוי על שם מישהו מראשי נתן קומי או קומני או קומרי, אני לא זוכר, מקליטים אותי, זה לא נעים לי. בכל אופן, מראשי הסתדרות הציונית בבודפשט, והם קוראים על שמו. היום זה יישוב מעורב שנרצח ב-45 בפעולה אנטישמית. זה הגוגל. בגוגל. שמה הוא? הוא נרצח. אז על שמו יד נתן, זהו מושב חקלאי, היום זה כבר מושב פתוח לציבור, עם רחבות וכדומה. והוא נמצא ממש על הכביש שבא מאשקלון לפלוגות.